יוסי ברדה, זמר ומוזיקאי, אוהב את נבחרת ברזיל מגיל 4, חי ונושם ברזיל ממונדיאל למונדיאל, והקרבה שלו כנראה מסבתא של אבא שלו, שהם פורטוגזים למשפחת אלבו. הפגישה הראשונית עם שחקני נבחרת ברזיל הייתה אי שם ב-1987, בדיוק כשהחליפו דור, מאז סוקרטס, זיקו, פלקאו, ז'וניור, אדר, טוניניו סרזו ועוד כוכבים. הם הגיעו למלון דן בתל אביב, ושם חיכה להם בחור צעיר מטבריה. בערך בשעה 1 בלילה יצאו השחקנים, והיה אחד שהצטלם איתם. רומריו, דונגה, מילר, אדו, ראי, השוער קרלוס, ריקרדו גומז ועוד. לאחר מכן שוב נפגש איתם ב-1995 במלון דן בהרצליה, עם רונלדו, אלדאיר, ריבלדו, דונגה, ז'וניניו ועוד. זה אחרי הזכייה. ואז ב-2004 פגש את קפטן נבחרת ברזיל דונגה בביתו, וישבו למספר שעות שבמהלכן יוסי ברדה שפך את כל אשר על ליבו, ודונגה כמו דונגה בהאזנה ובסבלנות הקשיב ואהב מאוד, וחתם על החוברת שבו יוסי ברדה כתב לכל אוהדי נבחרת ברזיל, שפשוט היו כאובים כבר 24 שנה ומצפים לראות כבר את הזכייה הבאה. יוסי ברדה חושב שהוא יודע את הנוסחה. רק שתדעו, יוסי ברדה זוכר כל כאב וכל כישלון של נבחרת ברזיל, לא שוכח וגם לא יכול לשכוח. הזמן לא ישכיח את הכאב. יש לו חשבון עם כל שחקן ושחקן של נבחרת ברזיל לדורותיה. אבל עם יד על הלב, ברדה אוהב את נבחרת ברזיל מאוד מאוד, ורוצה בטובתה. אצלו השמות והכוכבים לא מדברים. כל מה שהוא רוצה זה לראות נבחרת מיומנת, כאגודה אחת, כקבוצה מלוכדת, שבכל עמדה ועמדה נבחרת ברזיל. חייבים שה11 יהיו מלוטשים, כמו שהוא אוהב את מרטינלי, אסטבאו, רפיניה, ומבקש מהשחקנים להתעסק במונדיאל ב6 משחקים, לחשוב רק על כדורגל. ריכוז, ריכוז, ריכוז. שום הצגות, שום צחוקים. חייבים, אומר ברדה, להביא את הגביע בחזרה, שוב אחרי 24 שנה, בהצלחה לנבחרת ברזיל.